האוטובוסים שאתה רואה מאחריי הופכים להיות בתים על גלגלים. בוא תיכנס ותראה את הדבר יפה. ממש אוטובוס שהוא לא מבייש שום בית, לא בהרצליה פיתוח, לא בכפר שמריהו ולא בקיצריה. סלון מאוד מעוצב שהוא מאור, ממש אתה יכול לראות את זה, אולי אתה מזהה את זה מרחבים מסוג מרצדס. יש לנו פה מסך של 60 אינץ', קצת קומותיים לילדים, פיתת הורים מאוד מאוד גדולה, מקרר, יש לנו תנור חכם כמו בבית, שירותים והמקלחת. זה התחיל בעידן של הקרוונים הנגררים, אחר כך זה עבר למסעיות, ואנשים פשוט רוצים יותר גדול ויותר גדול, ואז הגיע לאוטובוסים. זה בדיוק כמו שהבתים פעם התחילו בצריפים, ואחר כך התחילו בקומות, והם נמצאים בדונם, שתיים, שלוש ואחוזות, בדיוק ככה. אולי נגיע יום אחד גם לרכבת. העלייה המטאורית של זה היא כנראה בגלל יוקר המחייה. אנשים כנראה מרגישים יותר מדי חנוקים, רוצים לחיות בלי התחייבויות ולא לשים את הכסף שלהם פשוט על בלוקים או על בטון, שבסופו של דבר זה מה שנשאר, אבל הם כל החיים שלהם רק משלמים את זה, אבל אין להם כסף לחיות, אז הם קנו בית, ביג דיל. מצד אחד זה עצום מאוד, ומצד אחד יש לזה לאן להתפתח, יכול להיות שיעשו כמו בארצות אחרות, עם כפרים על גלגלים, ואז כל אחד יוכל להגיע עם הבית שלו, הפכו להיות צווים. האוטובוסים האלה מגיעים ממכרזים של חברות הסעות, אגד למשל. תתלבש ככה כל פעם יפה. איך? תתלבש. אני רוצה להיות כמוך. סדר גודל של מחירים של דירה שהפכנו אותה, זאת אומרת, לדירה מאוטובוס, זה נע בין 170 אלף שקל, ויכול להגיע גם ל-400 אלף שקל, ולאחר מכן מי שגר בדירה הזאת אין לו הוצאות, למעט הוצאות תפעול מזעריות. זה הרבה באמת החזקה שוטפת והרבה התעסקות. זה לא פשוט בבוקר אחד להתערב באוטובוס, ולדעת שאתה רגיל בבית להפעיל את המזגן 24 שעות בלי הפסקה או להדליק את התנור. פה אתה יודע שיש לך בנק מסוים של חשמל, אתה צריך לדעת איך לחיות עם זה, אתה צריך לדעת איפה לרוקן את השפחים של הביוב. שכירות אין לך, ארנונה אין לך, ועד בית אין לך, זה הרבה יותר כדאי, הרבה יותר משתלם להם מבחינת הוצאות, מבחינת התחייבויות ומבחינת איכות חיים. יש כאלה שהתווכחו על איכות חיים של לגור רכב. לגור באוטובוס כזה מול הים ב-300 אלף שקל, זה לא, זה איכות חיים הכי מושלמת שיש. בגני התערוכה בתל אביב מותר להחנות מסעית במחיר של 20 שקל לילה. זאת אומרת שב-600 שקלים לחודש אתה גר במרכז תל אביב עם הפארק הכי גדול ועם היורודיסני, עם הלונה פארק יותר גדול ממה שהיה למייקל ג'קסון. ואיפה אתה גר? אני גר ביישוב שנקרא קרני שומרון, שזה ממש פה אחריך, זה המקום הכי מדהים בארץ, ממש כיף שם, זה חיי קהילה ואני מאושר שם. אני כרגע גר עם בית על הקרקע, אני חייב להיות כל בוקר בעבודה עד הערב כדי לבנות לאחרים את הבתים, אז פחות יהיה לי זמן לגור באוטובוס.